בשער, אבל בבטן זה בסוף. כן, שומעים מצוין. בסדר. 1, 2, 1, 2.
עכשיו נעשה לך כאלה במזרחית שאנחנו קוראים להם המזרחית הנותן גלילה ואנחנו נראה אם זה מתאים לנו. בסדר? נעשה את בן משורה. כל מזרחית שתרצה, כן, תקבל בברכה. כמובן. הרבה סופר. תעלה את... זה אני. בוא נמשיך בלילה, נשמע והעיקר לא לפחד, לא לפחד כאן. והעיקר לא לפחד כאן. בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים
פשוט נתונה. מי שמאמין לא מפחד, את המבוכה להעביר, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את המבוכה להעביר, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר